טוב, בעזרת השם ממשיכים באוצרות חיים. אנחנו הגענו לפרק ב' של שער הנקודים. אז בעזרת השם נמשיך. ונחזור לבאר תחילה איך יצאו אלו הנקודות, ואחר כך נדבר בפרטות עצמן. אז עכשיו, מה שהתחלנו לדבר בפרק הקודם, זה שער הנקודים, זה האורות היוצאים מן העיניים. איזה עיניים דאק, זה לא עצמות האורות, אלא שהאורות, שבעזרת השם נראה בדיוק הפרטות, לא רוצה עכשיו להתעכב על זה, כי זה מה שהוא הולך להסביר. הוא רוצה להיות ללומייך, כי זה אפל נקודים, כי הוא סורציר דזיו דאק. כבר אמרנו כי הכל יצא מן אק הנל, ואמרנו כי העקודים הגיעו עד הטיבור של אק עצמו, ואף על פי שאמרנו שהאורות יוצאים דרך נקבי הפה או החותם וכיוצא, זהו עיקר האורות, אבל ודאי שגם דרך כותלי ודופני הגוף של זה האק בוקע ויוצא אור ומאיר תמיד בהם. זאת אומרת שנכון שעיקר האורות זה מה שאמרנו אחף, דיינו זה יוצא מאוזן חותם פה של אק, כמו שראינו בפרקים הקודמים, אבל עכשיו זה יוצא מן העיניים, נכון, אבל מכל הגוף כולו, או שיש הערה מהאורות האלו, או יש מה שנקרא זה מהאור שיוצא עכשיו הערה, זה נקרא הבל היוצא מן הגוף, שרואים למשל שכל שיער שהוא מחובר לגוף, יש לו, כל שיער הוא נקרא כמו צינור שמוציא אור מהגוף. או כמו שאדם, למשל, הדוגמה שאדם מזיע. אדם מזיע, זה יוצא מאיזה חור בעור. אז כל החורים האלו של העור, זה סימן. זה סימן של אורות היוצאים מן הגוף. Ça veut dire que à part les lumières principales qui vont sortir, comme on a dit, par les oreilles, le nez et la bouche et les yeux de Hak, la peau elle-même va émaner, va faire sortir des lumières, comme l'homme qui transpire, il fait sortir quelque chose de son corps. Donc ça, c'est un siman, c'est un signe que des lumières peuvent sortir. Ze siman che orot yicholim latzet mi'aguf. Lo adatibur, ma she'amarnu ze ora akudim. Leinu me'ape adatabur de'ak. Ze nikra ora akudim. Achav ani dibarti klali bekol aguf. Bekol aguf ze kacha. אבל נשתמש בעיקר נשתמש בנהי דאק, שזה בעצם עולם הנקודים שהולך להיות ברודים, וזה בסופו של דבר הוא יקרא עולם האצילות. איפה הוא ממוקם? באק הוא ממוקם בנהי דאק. כל הנהי דאק זה עולם האצילות בסופו של דבר, אבל בהתחלה הוא נקודים, אחרי זה ברודים, אחרי זה הופך להיות עולם האצילות. אבל המיקום זה נהי דאק. זאת אומרת כדון לפרצוף אק, לעולם האצילות, זה סונהי. נצר הוד יסוד. נצר הוד יסוד זה הנהי. ודונק זה לנדרוע הוא יורה לעולם האצילות על הפן דז אתאפ. לפרמייר אתאפ היא בספלי עולם הנקודים. דוזיאם אתאפ עולם הברודים, הפרצר דו תיקון. פינלמן ספלי לעולם האצילות, זה למם אנדרוע. זה למם אנדרוע כהתכוונו דפונדמון דז אתאפ. זה אותו מקום תלוי בשלבים. כל שלב לשלושם אחר, זה מה שנלמד בעזרת השם, זה מה שהולכים ללמוד בפרקים הבאים. זה בעזרת השם, זה כמובן אתודיה דן לפרושה שפיטר. כל... עכשיו, הנפקמינה שבעולם האצילות הזה, שזה עולם הנקודים, חוץ מהאורות שנלמד עליהם, שהם יוצאים מאק בעיניים וכו', חוץ מזה, יהיה לנו אורות שיוצאים מהאור דרך הנהי, נצר הוד יסוד, עוד נצר הוד יסוד לעולם האצילות הזה, שזה עולם הנקודים, יש אור שלישי, חוץ מהאורות שנלמד עוד מעט. C'est-à-dire, à part les lumières qu'on va apprendre qui vont aller dans ce monde, qui commence par s'appeler Olam HaNekudim, il y a les lumières du Nahi, Netzar Hod Yesod, qui sortent par les pores de la peau. Par les pores de la peau, ça va sortir ces lumières-là dans ce monde. Donc c'est Bezrat Hashem, ce qu'on va étudier dans les prochains chapitres. Aznam Shir. וכבר נתבאר כי כאשר רצה מאציל להאציל בחינת הנקודים
כוונתו הייתה לעשות להם בחינת כלים לשיוכלו העולמות התחתונים לקבל האור שלו המאיר בהם. והנה ראה המעציל כי עדיין לא היה כבר במקבלים לקבל האורות של העיניים האלו, אשר מקום התפשטותם הוא ממקום הטיבור עד סיום הרגליים של אקי כנזכר. ולכן מה עשה? תרם שהוציא אלו האורות דרך העיניים, צמצם עצמו צמצום אחר, והוא שכל האור שהיה מתפשט בתוכו של האדם הזה מטיבורו עד ועד סיום רגליו, אלא הוא בחצי הגוף העליון מן הטיבור ולמעלה, ונשאר המקום שמן הטיבור ולמטה ריקן בלתי אור. והמשכיל יבין וידמה מילתא למילתא איך בכל האצילות בחינת חצי התפארת והנהי הם תמיד המאירים בעולם התחתון ממנו, כי נהי דזה מאירים אל הנוגבה, ונהי דאבא ואמא ואריך אנפין מאירים לזה, ונהי דעתיק לאריך, ונהי דאג לעתיק, ולכל בחינות האצילות, כמו שנבאר בעזרת השם. אז פה הוא רוצה להגיד ככה, הוא אומר, תראה, איך עכשיו... מה? הוא לא לימד אותו לפרצופים, כבר הוא מתחיל. כן, ככה זה, ככה זה. המערכו הוא תמיד מתחיל כללות ואחרי זה פרטות. זה נקרא כלל ופרט וכלל. ככה הוא עובד. זה כל דרך המערכו, וזה, אני אומר לך, זה דרך עצומה ביותר. מי שהולך בעקבותיו... זורק לך את זה. כן, בדיוק. זה כמו פצצה, ואחרי זה נותן לך לעכל לאט לאט, ואז הוא מתחיל לפרט. תדע לך, תדע לך, זה צורת לימוד נפלאה ביותר, נפלאה ביותר. מי שלא מסתדר, כי זה אחד שהוא לא נדבק למערכות דווקא, אז הוא הולך כל מיני ספרים, לכן כל מיני סגנונות וכו'. אבל מי שבאמת, מההתחלה ועד הסוף, את כל השמונה שערים עושים המערכות, אז באמת בסוף, אני אומר לך, אתה תהנה מאוד מהסגנון הזה. זה קודם כל כללות. זה כמו עכשיו סתם לגשש. לגשש, הכוונה לגשש על הנושא, על מה מדובר בכלל. ואחרי זה לאט לאט הוא מפרט. עכשיו, מה הנושא? הנושא הוא שהאור העיניים ישר שהולך לרדת לעולם הזה, לעולם שכולו ניקודים, הוא העולם הזה באמת מתחיל מהטבור דאק, זה יהיה כתר דאצילות. אבל המיקום האמיתי, כמו שאמרתי, זה נהי דאק, נצח הוד יסוד, מלכות, נצח הוד יסוד. דאק זה המיקום הזה, קוראים לו עולם הנקודים, איפה שבתוכו, כן? כמובן שהנהי דאק הוא פנימי, הוא פנימי לעולם הזה, זה הפנימיות שלו, יפה. עכשיו, מה שהמעציל יעשה כדי שהעולם הזה יכול לקבל את האור, יצמצם, זה נקרא צמצום שני לפי מה שהוא התחיל לדבר, אבל שני באמת, זה לא באמת שני ממש כפשוטו, לא, שני מיד שהתחלנו את הספר עם צמצום ראשון, זה השני. מה זה הצמצום השני? זה צמצום של כל אורות הנהי, נצח הוד יסוד, שעולים בפנימיות דאק עד מקום החזה שלו. שמאי בעזרת השם נראה אחר כך שיש ריבוי אורות. הריבוי אורות גורמים זיווג בין האורות, תכף נראה את כל הפרטים הזה, וחלק מהאורות ייצאו מהעיניים דאק. האורות, חלק מהאורות האלו שעלו מהנהי ועלו דרך החזה, והיה מה שהיה, זה מה שהולכים ללמוד בפרטות אחר כך, יוצא מהעיניים דאק, ואחרי זה נלמד את המסלול. איך יורדים מהנהי דאק, איך יורדים עד הטבו, עד עולם הנקודים, עד מתחת לטבור. כי עד הטבור לא נרגיש אותם. לא נרגיש, זה שרגה בתיהרה, מי מהניה. זה כמו תביא לי עכשיו נר, תדליק לי אותו באמצע הצהריים בשמש. נר קטן.
מה זה יעזור לך? אז זה, זה, עולם העקודים זה אורות חזקים ביותר. אז כל האור הזה של העיניים שיעבור דרך העקודים, הוא לא יחשב, למה? כי הוא לא נחשב, הוא קטן. אז כל הדרך הזה של, שאיפה שהעולם, איפה שהאורות העקודים, לא תראה אותו. לכן באמת הוא יקבל שם מהטבור ולמטה. כשהוא יגיע לטבור, אז יקרא עולם, אז יקרא אורות הנקודים, כי לפני זה פשוט אתה לא יכול לראות אותם, כי זה פשוט, זה קטן. זה קטן ביחס לעולם העקודים. כן. מהעיניים הוא יוצא החוצה. כן. עכשיו יש לו דרך מסלול. כן. עד הנאי, כשהנאי עלה לטבור. לא, לא, זה לא עובד ככה. רגע, יש את האורות בצדדים שהם ייפגשו את האחף, וזה אור בנפרד שיבנה את הכלים. את הכלים של עולם הנקודים. מה קורה פה? זה מה שאמרתי, זה כמו שרגה בטהרה. זה כמו נר באמצע הצהריים, שום דבר. לא קורה שם שום דבר. היא מבוטלת, מבוטלת. כשהיא תגיע לטבור ומתה, אז היא מתחיל להעיר. אז היא מתחיל לקבל שם. לפני זה, אין לה שם. מבוטל. מבוטל, כמו נר, נר, נר באמצע הצהריים, שזה מלא שמש. ממלא שמש, מה אתה נהנה מזה? שום דבר, אותו דבר. דבר, זה נראה אפשר לא מקבלת אפילו שם. השם יהיה, לכן הוא הזכיר דווקא מהטיבור. לא שהם יוצאים מהטבור דאק, ממש לא. אלא מתחילים, ודאי שזה מהעיניים, דאק. אלא מתחילה לקבל מציאות ושם מהטבור ולמטה. ולמטה עד עולם הנקודים. Donc ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'on a un deuxième tzimtzum du netzachot yesod, de l'intérieur de Hak, qui monte jusqu'au thorax, et c'est le chazé, et qui vont sortir par les enaim pour finalement arriver au monde qui va s'appeler Nekudim, et plus tard qui va s'appeler Atzilut. Donc maintenant, c'est ce qu'on va apprendre en détail, le Masloul. Quel chemin ils vont emprunter, comment ils vont descendre, et quelle lumière va descendre, etc. Et d'où ils vont venir les Kelim. Parce qu'on le sait, Bezrat Hashem, c'est Moshe Rima. Hacham, d'avoir Sheni. דבר שני שהוא הזכיר, זה מאוד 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 חשוב. לפעמים זורק לך, זורק לך עכשיו יסודות לכל הקבלה. אז היסוד שהוא זרק עכשיו, זה יסוד חשוב. שאומר שבדרך כלל, זה מה שהפרצוף התחתון שווה לפרצוף העליון. זאת אומרת שהחיות של הפרצוף התחתון, זה מהנאי של הפרצוף העליון. כמו שזה, קודשא בריך הוא נותן לנו, שהיא מלובשת בנהי שלו, לא כולל הכתר שלו, הכתר שלה, סליחה, כי הכתר שלה זה יהיה בתפארת שלו, לא נכנסים לזה עכשיו, אחרי זה נלמד על הכתר בנפרד, שהכתר מתלבשת בתפארת, אלא הוא מדבר על כל פרצוף הנוק, כל ספירותיה מחוכמה ולמטה. איפה מתלבשת? בנהי דזה. אותו דבר זה באבא ואימא, בנהי. אותו דבר אבא ואימא באריר. אותו דבר אריר בעתיק. אז אותו דבר, כל עולם האצילות, כל עולם האצילות, איפה מתלבש? בנהי דאק. פשוט. סליחה, לא כן. אמרנו שבדאק יש חמישה פרצופים. כן. למה הרב מדבר על הפרצופים עכשיו? איזה פרצופים? זה לא, הוא מדבר על הפרצופים של כל עולם ועולם, איך זה עובד בדרך כלל. בדרך כלל. בדרך כלל, כשעכשיו אני אומר לך, המלכות תתלבש בזה, שזה קודשא בריך הוא, מתלבש בזה דאצילות. איפה מתלבשת? בנהי, בנצחות יסוד. זה מה שהוא אומר. כדי שתבין שעכשיו כל עולם האצילות, שעכשיו כרגע קוראים לו עולם הנקודים, יפה. כל העולם הזה, איפה הוא נמצא? על הנהי דאג, נצח הוד יסוד דאג, שהוא פנימי אליהם, שהנצח הוד יסוד דאג הוא הפנימי של עולם הנקודים, זה הפנימי של עולם הנקודי. כל זה כדי להסביר לך שהנהי, הנהי של העולם העליון,
של הפרצוף העליון הוא החיות של כל הפרצוף התחתון. תבין על מה מדובר. הוא רוצה לתת לך ערכים, ערכים, שתורת הערכים, הכוונה, שתבין את ההבדל בין הפרצוף הקודם לפרצוף התחתון. מהעליון לתחתון תראה את ההבדל, תראה את ההבדל. זאת אומרת, תבין, תבין, שאם אני מדבר איתך, למשל, משה רבנו לעולם שלנו, אז תבין את ההבדל. שאם מפרצוף לפרצוף, מעולם לעולם, אז גם מדור לדור, גם מדור לדור. אם ראשונים כמלאכים, אז אנחנו יכולים לקרות בני אדם. למה? כי מחשיבים את הראשונים כמלאכים. אומרת הגמרא, אבל אם אתה לא מחשיב את הראשונים כמלאכים, מה אתה אומר? היו בני אדם אלו. אז אנחנו לא נחשבים אפילו לחמור של רבי פנחס בן יאיר. חמור, יותר חמור ממנו. כי הוא כבר היה בעל שכל, החמור של רבי פנחס בן יאיר, הוא ידע להבדיל לאכול דבר מעוסר, לא מעוסר, כי הוא היה בארץ ישראל, הוא לא היה מוכן לאכול דבר לא מעוסר, רק מעוסר. תבין על איזה חמור מדובר. אם אתה חושב שלמשל, הרב שלך שמלמד אותך תורה, או כל שכן הדור לפניך, אתה מחשיב אותם בקושי בני אדם, אז תבין מה המצב שלך. המצב שלך לא טוב. כי תבין מה ההבדל בין הדור הראשון לדור האחרון. בין הדורות הקודמים לדורות הנוכחים. זה כל זה להגיד לך, להכין אותך, להבין על מה מדובר. הבן איש חי גם מדבר על זה. מדבר על זה איפה. הוא אומר, זה אתר למשלורי באורי בנח. בנח, כל המלאכים האלו שעשו מה שעשו בעבודה זרה וכו' וכו'. אומר, אל תחשוב, הם לא היו לילדים קטנים בכלל. הם היו ענקיים, כמו ירובעם בן נבט, שכל החכמים בדורו היו נחשבים כקליפת השום לפניו. לא היה דופי בתורתו. היה לו תורה שלמה, תשלם. הוא היה חזק בתורה. הוא עשה עבודה זרה. זאת אומרת, עצם זה שהוא קדם בדור, הוא היה אדם גדול מאוד. הבנת? אז גם היה עשה מה שעשה עבודה זרה, לא משנה. אבל המעלה שלו, אין לך מושג. בסדר, בסוף הוא איבד את זה, כי אין לו חלק לעולם הבא. אבל תבין, עצם זה שהוא קדם אותך בדור, אז הוא יותר ממך. לכן הוא אומר, זה אחד מהטעמים של כיבוד אביהם. למה אתה חייב לכבד אביהם? כי קדמו אליך בדור. הם היו בדור לפניך. אז עצם זה שקדמו אותך בדור, תדע לך שיש להם מעלה יותר ממך. זה הולך ויורד, למה? כי זה פחות, פחות ניצוצות, פחות זה שהולך, כמה נשאר עכשיו? הרבה פחות מה שהיה, נכון? הניצוצות הולכים ונפחתים, זה פחות עכשיו לתקן. Donc en deux mots, c'est quoi? C'est là comment s'habillent les partsoufim et le partsouf d'en haut, qu'est-ce qu'il va donner au partsouf d'en bas? C'est-à-dire que tout le partsouf d'en bas, il va être habillé dans le nahi netzahod yesod du partsouf d'en haut. Tout le partsouf d'en bas. Oui, donc c'est voilà. Le partsouf du médium qui va habiller le bas. Très bien, mais où? Dans quelle partie? Que dans le nahi netzahod yesod. Donc voilà. Donc tout le olam hanekudim qu'on fait présentement, lui va être habillé, il va habiller à l'intérieur du olam hanekudim dans son nahi à lui, netzahod yesod. Zeh koach shela olam hatachton veshegam hapartzuf hatachton. Ze derech agav. Derech agav. Aval holchim lefaret achshav. Kulam alu me'alayla tabur. Kulam alu, ma ze kulam? Ma ze kulam? Kol ha'orot. Lo, mamash lo. לא, הפרצופים הם בתוך העולם. כשאתה אומר עלו, אתה בתוך אק, שתבין את ההבדל. יפה, יפה ששאלת. זה חשוב מאוד ששאלת, זה שתי מיקומים שונים. זאת אומרת, כשאני אומר עלו, זה האורות בתוך הנהי. לא הם עצמם. לא, זה האורות בתוך הנהי. הם עלו לתוך. כן. אז איזה אורות יש בתוך הנהי? אז בוא נעשה חשבון. אמרנו שהשם אב, שם אב ירד עד איפה? עד לא נכון. לא נכון, לא נכון. אב, רגע. לא, צריך לנחש. רגע. זה אמרנו את זה בדברים ברורים. זה היה מפורש בפרקים הקודמים. שהאב ירד עד קרקעית האצילות. והתלבש על האב, על האור שהאב התלבש, אסג מהאוזן.
זאת אומרת, עבדי אב למשל, זה בא, זה מי, זה הקרקפתא. מי הקרקפתא דאק עד קרקעית האצילות, זה כל אורו דאק. מי קרקפתא דאק עד קרקעית האצילות. עכשיו, האור של סג, מהאוזן, מהאוזניים, בפנימיות, אני מדבר על הפנימיות דאק, רק בפנימיות. עכשיו, מהאוזניים דאק, מתלבש שם סג, עד קרקעית האצילות. יפה. עכשיו, בטבור דאק, מתלבש מה הוא בן, על הסג, עד קרקעית האצילות. עכשיו, בוא נעשה חשבון. זאת אומרת שמה? שבנהי הזה, אז יש לנו ככה, יש לנו את ה... מהו בן דאב, מהו בן דסג, ומהו בן עצמם. כל האורות האלו זה מה שיש בנהי דאק, בפנימיות. זה מה שעולה. אבל אתה לא, הפרצופים הם יהיו בחוץ. אב וסג הם טיפה למעלה, בטבור יותר. לא, עוד פעם. אב, האור של אב התלבש בתוך האק מהאוזניים שלו. אז למה אתה מראה לי פה? תראה לי פה, ככה. פה. לא, אבל הוא מגיע בפנימיות. תעזוב מגיע. איפה הוא מתחיל? באוזניים. איפה? בפנימיות. כן. יפה. אז מה אתה מראה לי פה? יפה. כן, לא, זה... זאת אומרת ככה, הוא מתחיל מפה בפנימיות, מלביש את האב. אבל זה יורד עד הקרקעי דאצילות. זה בתוך האק הזה. בתוך האק זה עד קרקעי דאצילות. זה בתוך האק. אז עכשיו, הכי פנימי מזה, זה האור של אב. האור של אב מתחיל מהקרקפתא של הפרצוף הזה שקוראים לו אק, שתופס את כל החלל הפנוי. זה חשוב מאוד, זה חשוב מאוד, זה דיוק שמאוד חשוב, כי הרבה מסתבכים בזה. מסתבכים בזה, איך לזה, איך לצייר, איך זה, ועושים לך מלא ציורים, איך לצייר את העיגולים, את היושר, ופו. ועכשיו אתה מדייק במערכו מפורש שהאק הזה תופס את הכל. ואז הוא המלביש הראשון של האור, ואז, עכשיו אין שאלות. הכל נהיה, הכל על האק. במילים אחרות, בערכין, האק הזה, הפרצוף הזה שהולך לקשר בין האינסוף לכל הנאצלים, אז הופך כביכול להיות כביכול האינסוף, בערכין. אז בערכין הוא הופך להיות אינסוף, והוא עכשיו, הוא יהיה הפנימי של כולם. לכן יש לו שער שלם בעץ חיים על הנקודה הזו. רק על הנקודה הזו. מה זה אק? מה זה אדם קדמון? קדמון לכל הקדומים. מה אתה רוצה ממנו? הוא הולך להיות מקשר בין האינסוף לכל הנאצלים. כולם. הרי הנאצל מזה האינסוף. עכשיו, האינסוף אין לו תפיסה. אין לו שם. אתה לא יכול להשיג אותו. שום דבר. אז מה? אתה צריך להלביש אותו. הוא ממצא, אפשר להגיד. כן, כן. כן, זה מילה נכונה מאוד. זה המילה. הוא ממצא בין... כן, בין האינסוף. בין נבראים לאינסוף. כן, אמת. מי זה בין הקו, הכוונה? האינסוף זה הקו. זה הקו שנכנס בחלל הפנוי. יפה, הוא יהיה ממצע, בדיוק. לכן האורות מתחילים לצאת ממנו, כמו שלמדנו כבר, באוזן חותם פה, אוקיי? זה עד העקודים, זה מתחיל לצאת ממנו, זה עד העקודים. אחרי זה מתחיל מהפה. מהפה זה עקודים, אמרנו כבר. אחרי זה, זה מה שלומדים עכשיו, זה עולם הנקודים, זה מה שיוצא מהעיניים. זה אק, זה הראשון ללבוש את האינסוף. כן. אינסוף קודם ללבוש אק, אחר כך אק ללבוש את כולם. אמת. זה מה שלי כבר קיפס הריסה, את הטבלו. בעזרת השם, כן. הטבלו, לא לטבלו. בעזרת השם, אוקיי. כן. אם נעשה עם הלוח, לעשות את הציור, לא בשביל, רק בשביל קצת לדעת. אוקיי, בעזרת השם, בלי נדר, בשיעור הבא, אני אארגן את זה, את הלוח, נעשה ככה, בעזרת השם. כן. זה קרקפתא. קרקפתא זה לוקחן. Donc c'est לוקחן, c'est le sujet, en fait c'est לוקחן de la, du אדם קדמון. קרקפתא. חשוב לדעת ש...
להיזכר בזה, כמו ששלמה כתב, שיוד כרד קיי זה בעצם מלביש את האינסוף. לא. רגע, לא הגענו לזה, לא. שמעת משהו, אתה לא צריך לחזור על זה. שמענו, יאללה, בוא נמשיך. עכשיו אתה בנושא אחר. מה אתה? צריך קודם כל סבלנות. אם אין סבלנות, אין דבר כזה. אתה לא כל דבר שאתה תשמע, אתה עושה מזה סלד עכשיו. שום דבר. הוא אמר משהו, אמר תודה רבה על הירה. זהו, תודה רבה. בשיעור הבא בלי נדר, נוציא את הלוח, נצייר. בסדר. אבל אנחנו לא לומדים ציורים, שתבינו. גם כשאני הולך לצייר, וברוך השם, אני יודע, ברוך השם, קצת לצייר, ברוך השם קצת, אין בעיה, אני יודע. אבל זה לא המטרה. אני לא לומד איתכם ציורים. אדם מה עושה בסוף? הוא קונה ספר של ציורים, והוא לומד את הציורים. אני לא הכתובת. אני לא הכתובת. אני אומר להם ישר. ישר. כי בסופו של דבר, אתה צריך לצייר את הציור שלך. אתה, אחרי שלמדת את הזה, אתה תצייר. למה? כי זה התוצאה של העמל שלך. שאתה עמלת בהבנה של אוצרות חיים, אז אתה יכול לצייר. זה עולם אחר לגמרי. בסדר? זה רק מאמר מוסגר שאני סוגר אותו מיד. כי זה לא עכשיו, זה לא הנושא. הנושא עכשיו שאתה צריך להבין מה הם האורות של הנקודים. ככה אנחנו לומדים, לא ציורים. ולמה אני אומר את זה? ולמה אני מדגיש את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם? למה? פשוט. כי יש לנו בדעת ותבונה, מפורש בהקדמה, אומר גם כשאני נותן לך משלים יפים, לא, אין בעיה, אומר רבן איש חי, ברגע שתפסת את הנקודה, תזרוק את המשל. בציור אותו דבר. תזרוק אותו, גם בציור. בסוף הספר נהיה ציורים. אז הקבלה נהיה ציורים. סליחה, זה לא זה. זה לא הנקודה. זה לא הנקודה בכלל. קבלה זה לא ציורים. קבלה זה לתפוס את הנקודה. למה? כי אנחנו רוצים שתבין מבשריך איזה לואה. איך זה עובד בפעולות העליונות. כמו שאמרתי לגבי הדורות. לדורות, מה שהסברתי מקודם, לגבי הדורות. מה הגמרא אומרת? אם ראשונים כמלאכים, אז אנחנו בני אדם. אבל אם אנחנו נחשיב את הראשונים כבני אדם, אז אנחנו אפילו לא החמור של רבי פנחס בן יאיר. הכוונה שהחמור של רבי פנחס בן יאיר, שהוא היה אוכל רק מעוסר, אנחנו פחות מזה. הבנת? אם נחשיב את הראשונים כמלאכים. אז אדם שעוסק רק בציורים, אז מה הוא חושב שהקבלה זה? בסדר, עוד ציור. בסדר. אז הוא מגשם את זה יותר מדי, יותר מדי. לכן זה לא המטרה. אני אומר לכם, דוגי, זה לא המטרה של הזה. לא, זה לא בעיה, בעזרת השם נעשה. נגיע למצב של ציורים, נעשה. נראה מה שצריך להראות וכו' וכו'. אבל לפני הציור, לתפוס את הנקודה. מה הנושא היום המרכזי? זה איזה אורות נקראים נקודים שהולכים לתפוס בחיצוניות של הנהי, כי הנהי הוא פנימי, בחיצוניות של הנהי הולכים לתפוס כל עולם הנקודים שהופך להיות עולם הברודים בתחילת התיקון, ובסופו של דבר ייקרא עולם האצילות. זה הנושא של היום. אז זה עכשיו אני רוצה לעסוק בזה עכשיו. מה הם האורות של הנקודים? אז נחזור. האורות של הנקודים זה נקרא צמצום שני. מה זה צמצום שני? זה בערכים לפי מה שהוא אמר. אני עכשיו לא מדבר באופן כללי שכאילו בכל השתלשלות העולמות היה רק שתי צמצומים. זה ודאי שלא. אלא מה שהוא כתב. שבהתחלה הוא כתב על צמצום ראשון, עכשיו הוא מדבר על צמצום שני. מה זה צמצום שני? צמצום שני זה האורות שנמצאים בנהי דעה כזה, שזה אדם קדמון. עכשיו, נצח עוד יסוד של אק יפה. מה יש שם? אז עשינו חשבון פשוט. אם אתה אומר שהאור של אב הוא מהקרקבתה עד קרקעית האצילות, ואחרי זה אתה אומר לי ששם סג מלביש מהאוזן בפנימיות, כן? מהאוזן דעה כת קרקעית האצילות. אחרי זה אתה אומר לי שמה הוא בן מתלבש מהטבור דאג עד קרקעית האצילות, הכל בפנימיות אצל אק. אם אתה אומר שזה ככה מתלבש, אז בוא נעשה חשבון. נעשה חשבון פשוט. שבנהי דאג, מה יש שמה? יש לי מה הוא בן דאב, מה הוא בן דסאג, מה הוא בן? דבן. דבן, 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 ד
מה הוא בן, דמה הוא בן. וואלה, חזק וברוך, יפה. מה הוא בן, דמה הוא בן. בפנימיות. בפנימיות. כל זה, כל זה עולה לתפארת, לחזה, זה נקרא לחזה. תפארת דעה, כל זה עולה שם. עכשיו, אני לא רוצה לדבר עכשיו כל מה שקורה שם, כי זה ההמשך. בהמשך נדבר על זה לאט לאט. קודם כל רק מה קורה. רק אני רוצה בכללות. הכל עולה בתפארת, ואז בעזרת השם נראה שיש ריבוי אורות. עכשיו, מה קורה בדיוק? סבלנות, נלמד אחר כך מה קורה בדיוק, אבל הריבוי האורות האלו, נראה מה קורה בדיוק, איזה זיווג, טע, פסק, טע, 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 כל מה שקורה שם, ובסופו של דבר, מה שצריך לצאת מהעיניים יצא. איפה יצא? איך יצא? ילך בצדדים, ילך קדימה, ילך אחורה, איך יצא? איפה, איך, מה זה אורות? מה זה כלים? זה אותם, מאותה אור שיוצא מהעיניים, שתי סוגים. יש האור יוצא מהעיניים שיהיה אורות דנקודים. אבל יש אור שיוצא מהעיניים שיפגוש את האחף. חלק יפגוש כל האחף, חלק יפגוש רק חלק מהאחף. זה יהיה כלים דעולם הנקודים. מה זה כלים דעולם הנקודים? זה כל הספירות. כי הספירה זה כלי. ספירה זה מה? זה כמו שאמרנו בהתחלה, זה רשימו. רשימו של אור זה כלי. ואיך נעשה הכלי הזה? על ידי פגישה של אורות הנקודים עם האחף, שנפגשים, ואז יוצא לי את הכלים, והכלים באים לאצילות. זה מה שחשוב לי עכשיו, שנבין בסייעתא דשמיא ביחד. ביחד נבין את זה, אחרי זה מוכנים לכל הציורים שאתם רוצים. קודם כל הנקודה. לא, אני לא מתחיל עם הציור. איך מה? להגיע? כן, כן. מה זה האור הזה? אני רוצה שתגיד לי מה האור הזה. עכשיו, תגיד לי מה זה האור הזה. מה המסלול? איך הוא עבר, ומה קורה בזמן שהוא עובר דרך העקודים. זה כמו שרגה בטיהרה מי מהניה. אתה יודע, אתה מדבר איתי על אור הנקודים הרבה פחות, שעובר דרך אור עצום שזה עקודים הרבה יותר. מה קורה שם? גם זה, ברגע שיש לך לפחות את המהלך הזה, המינימה, אחרי זה אפשר לשחק עם ציור, זה ככה וזה פה וזה שם. בסדר, אבל המהלך. שמחר תפתח את הספר, אתה תדע מה זה אדם קדמון. אתה תדע מה זה אור האוזן, אור החותם, אור הפה. אתה תדע מה זה אור הנקודים, מה זה הכלים האלו. למה חלק מהכלים, בעזרת השם נלמד, שחלק הכלים לא נשברו. חלק רק ביטול, חלק רב גם, וחלק נשברו. למה כל זה קורה? זה הנקודה, וזה העיקר. זה העיקר עכשיו לתפוס את כל המהלך הזה לאט לאט. ואחרי זה בסייעתא דשמיא, אפשר, כל המוסיף מוסיפים לו. אבל זה הבסיס. בלי זה, אז מה זה עולם הנקודים? בלי זה שום דבר. זה הבסיס, פשוט. פשוט ולעניין. אז מה שצריך לזכור עכשיו, שעיקר עולם, אני אומר עיקר כי זה לא רק זה. נראה אחר כך שיהיה עוד אורות. נראה אחר כך, אתה אומר שבצמצום השני, כל אורות הנקודים עולים לחזה. יפה. מה קורה עם הנאי? ריק. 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 למה זה דומה? הוא יגיד למה זה דומה. כמו אישה יושבת על המשבר. לכן כתוב יושבת על אובניים. אובניים הכוונה זה כמו מלשון אבן. שכל הנאי שלה נהיו קרים. למה? כי כל האור יוצא כדי לדחוף את הילד לצאת. ככה זה הפעולה של הלידה. זה הפעולה של הלידה. אוקיי. אז הנאי הזה מתרוקן? נו, איך הוא מתמלא אחר כך? זה אותו אור שחוזר? או לא? ואתה, אז זהו, זה עיקר המהלך וזה עיקר הנקודה. עכשיו, כל מה שמסביב תשימו בצד. אחרי זה נטפל בו. אני לא אומר שהוא לא חשוב, אבל הוא פחות חשוב עכשיו. זה כמו בורר בשבת. אתה אומר שגם אוכל הוא אוכל, אבל אתה לא אוהב אותו, לא רוצה אותו. עכשיו הוא נהיה פסולת בשבילך. אז זה נקרא שהאוכל הזה הוא פסולת. אז אם אתה מוציא את האוכל שאתה לא רוצה, זה בורר. אבל מה הבעיה? הוא אוכל. אבל לך הוא לא אוכל. אז גם זה, גם אני אומר אותו דבר. לא מערבבים שמחה בשמחה, אבל אני אומר אותו דבר. פה גם זה נכון, זה נקודות חשובות מה שאתם אומרים. אבל בינתיים זה כמו אוכל שאני שם בצד. זה לא הזמן עכשיו. מה שצריך את המהלך. את המהלך שאנחנו הולכים ללמוד. בסדר? אז עד פה יש שאלות לעניין הזה.
או זה בסדר. יפה. אז עכשיו נמשיך בטקסט. גם תבין, כי בכל בחינת הוצאת האורות חדשים, היה קודם להם עניין הצמצום. כי כן מצינו בארי חנפין, שצמצם נהי שלו, כדי להפקה לזון כנזכר במקומו, וכן היה בזה האק, ואין להאריך בעניין זה. הנה, אתה רואה? כבר הוא מוסיף לך עכשיו, בבת אחת, איזה 10 צמצומים. אפשר להגיד שלכל הולדה יש צמצומים? כן. כן, ממש ככה, ממש ככה. לכן אמרתי, השני זה שני בערכים. בערכים למה שהוא אמר בהתחלה. שבתחילה הוא עשה צמצום, כאילו בחלל הפנוי עצמו. לכן הוא קורא עכשיו שני. אבל זה לא שני, זה לא שני, זה שני. שני עם הרבה אפסים. הבנת? שתיים עם אפסים הרבה. כי יש הרבה יותר. הנה עכשיו, זה הראיה. עכשיו, מה הנקודה השנייה הזו? זה ככה. הנקודה הראשונה הייתה שכמו שכל עולם הנקודים הוא מיקום, איפה המיקום שלו, זה בנהי נצרות יסוד דמה דאק, יפה. זאת אומרת, הנהי דאק הוא פנימי לעולם הזה. אומר, אז הנקודה הראשונה הייתה, ככה כל הפרצופים, כל הפרצופים. זה, מה נכנס בנו, איפה הנוק מתלבשת בזה? בנהי. זה כלפי אמא, בנהי. הרי בנהי, כולם בנהי. זה היה נקודה ראשונה. אין נקודה שנייה. אמא כלפי הבא ואמא. אותו דבר. לא, הבא עכשיו, אם אתה מדבר על הבא ואמא, זה תשאיר לאחר כך. תשאיר לאחר כך, כי בחדן נפקן, בחדן שריין, זה שמה, זה סיפור אחר לגמרי. הם חייבים לצאת ביחד. וטרן רעין דלה מתפרשים. כן, בדיוק. טרן רעין דלה מתפרשים לעלמין. לעלמין כתוב. טרן רעין דלה מתפרשים לעלמין. ולכן זה סיפור אחר לגמרי. למה? כי אנחנו רוצים חיות העולמות, ועכשיו שאין בית המקדש וזון, לא פנים בפנים כל הזמן, רק בזמן התפילות, לא כל הזמן. לכן אנחנו צריכים את הקיום של העולמות, ואנחנו צריכים לפחות זיווג אחד תמידי. לכן אבא ואמא היו חייבים להיוולד ככה. וכמו שאתה אומר, תרי רעין דלה מתפרשן לעלמין, ולכן זה סיפור אחר. בסדר? נשאיר את זה לאחר כך. בעזרת השם, בכל השערים של הפרצופים, אז נראה את זה בפרוטרוט. וזה אחר כך. אבל הנקודה שאני רוצה להגיד עכשיו, זה חוץ מהנקודה הזה של הנהי, זה הנקודה השנייה של הצמצום. זה כמו שהוא אמר מקודם, שלפני כל הולדה, לפני כל הולדה יש צמצום. ולכן הבאתי מבשרי חזה לואה. שיושבת על המשבר, הכוונה אישה שבא ללדת, אותו דבר בדיוק. יש צמצום של כל אורות הנהי שלה, הכוונה נצר והוד, שעולה בתפארת, וזה גורם בכמה פעולות. זה לא פעולה אחת, כמה פעולות. פעולה אחת למשל, שזה הופך את הדם לחלב. וככה, אחרי הלידה, פתאום מה קרה? הוקוס פוקוס, מה קרה? אחרי הלידה מביאים לה את התינוק, היי, פתאום יש חלב. רגע. בזמן הצעירים, הלכה לבית חולים, היה חלב? לא היה חלב. אז מה קרה? היא יולדת, יש חלב. אומר, זה האור הזה, שיצמצם מהנהי, מהנצחות שלה, מהרגליים שלה, ניצמצם למעלה. זה אחד מהפעולות שזה גרם, זה שתיים, שלוש פעולות זה גורם. זה אחד מהפעולות זה מה? שזה נותן חלב. חלב בדדים. חלב בדדים, זה הדם שהופך לחלב. מה אתה אומר? אדם מטאו, חזק וברוך, חזק וברוך. כי אדם מטאמי זה דם לידה. דם לידה, לכן בגמרא יש נידון גדול, במסכת נידה. יולדת בזוב, יולדת בנידה, היא נידה, היא זווה וכו'. נידון שלם על זה, זה דם מטאמי. אבל אדם מטאור, כמו שלמדנו בדרושי פסח, דרושי פסח למדנו את זה, חמישה דמים טהורים, חמישה דמים טמאים. זה חסדים וזה גבורות. אז הדמים הטהורים זה החסדים, שהופכים את הדם לחלב. הדמים הגבורות זה הדמים הטמאים. הבלעת okay. הדמים. מה זה? זה הבלעת הדמים. לא, הבלעת הדמים זה עוד משהו, זה לא זה. הבלעת הדמים זה לא היה. לא היה הבלעת הדמים כל זמן שהיו בגלות במצרים. למה? כי נתקעו החסדים והגבורות בתוך הדעת. והמערך הוא כותב שבזמן היציאה נעתקו. נעתקו, ככה הוא כותב, נעתקו החסדים והגבורות מהדעת, וזה לוקח 49 ימים להבליע אותם בזה.
זה במקום לעשות בזה בשבוע אחד, אתה צריך 7 שבועות. למה? כי זה 7 כפול 7, אז 49. יכלת את זה לזו לשבוע, אבל לעשות את זה בתוך שבוע, זה רק אם זה פרצוף של, של, של נוק לבד. לכן בנידה זה 7 ימים, כי זה פרצוף של, של, של המלכות. אבל פה שאתה רוצה להגיע לבינה, נכון? שאתה רוצה להגיע עד, עד גדלות בית, זה, אתה צריך להגיע למלכות עליונה. עכשיו, לטהר את המלכות העליונה זה לא כמו מלכות, זה לא 7 ימים, זה 7 שבועות. זה 7 שבועות, לכן זה לוקח 49 ימים, שאחרי שאדם נעתק ביציאת מצרים, זה הלידה, נעתק, זה הלידה נעתק, אז עכשיו הבלעת הדמים, זה לוקח 49 יום. ויש שם את הבירור בין דם... יש, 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 כי בלידה מה הבירור? שאדם טהור נהיה חלב, בדדים, ואדם טמא זה אדם לידה, זה מה שיוצא עם השליה, כל אדם הזה שיוצא עם השליה זה אדם הטמא. זה אדם הטמא, ואדם הטהור עופר ל... עכשיו, אם אתה רוצה ראייה לזה, פשוט, האישה שיולדת, נכון? עוולת הדמים של התינוק, מתי? בברית מילה. ביום השמיני היא מול בשר עולתו, למה? כי מספיק לו. למה? כי זה במלכות. הבנת? זה לא כמו ספירה, אתה אומר. ספירה, אתה אומר שאתה רוצה להגיע לאריך, אתה רוצה להגיע למוחין דגדלות, שמה צריך 49 יום לעוולת הדמים. כי מה? מה הסיבה שאתה לא יכול לעשות ברית מילה לפני 8 ימים? מה הסיבה? כי לא נבלע דמו. אם חס וחלילה יש לו חתך, אי אפשר לעצור את זה. אין לו כלים לעצור את זה. מתחיל הבלעת הדמים, הכוונה שאדם נבלע באיברים, אז גם אם יש לו חתך, שאתה הולך לחתוך עכשיו בברית מילה חתך, אתה יכול לרפות, לאחוד, לרפות את הפצע. את הפסע קישן. ובדקו באמת, בדקו ברופאים, וראו שהבלעת הדמים הכי חזקה באדם, כל חיי חיותו זה היום השמיני. זה היום השמיני. לכן זה היום המתאים לברית מילה. לברית מילה כדי ש... טוב, זה היה מאמר מוסגר. אז זה שתי הנקודות. שתי הנקודות שראינו. שתי הנקודות שראינו עכשיו בזה, זה בכל... לפני כל לידה יש צמצום מה שראינו עכשיו, וגם שהפרצוף העליון מתלבש בנהי, הפרצוף התחתון מתלבש בנהי של העליון. בסדר? עכשיו, אולי נעשה עוד קטע אחד, בסדר? כן, בטח. יפה. והנה אחר שצמצם עצמו כנזכר, שם והנה יחד פרסה, באמצע גופו, במקום טיבורו, ובפנים, כדי שיפסיק בינתיים. והוא סוד יהי רקיע בתוך המים, ואם מבדיל בין מים למים, כנזכר בספר הזוהר פרשת בראשית, חד קרומה אית באמצעות מאוי דברנש, דהו פסיק מתתה לעלה ושאיב מעלה ויהיב לתתה, ואז נשאח כל האור לעלה מהי פרסה, והיה שם דחוק ומהודק, ואז בקע בהו פרסה וירד ואיך שר הגוף מן הטבור ולמטה. אז לפני זה, קודם כל, מה הנושא עכשיו? חשוב לדעת רק מה הולכים ללמוד. עכשיו, הנושא הוא בעצם בא משאלה. מה השאלה? אתה אומר שיש צמצום, יפה. אז איפה האור הולך? למעלה בחזה. עוד לא ראינו מה קורה. נראה, שיהיה ריבוי אורות, יפה. אבל, ירד בחזרה. אז מה עשית בזה? אם אותו אור ירד בחזרה, אז לא עשית כלום, נכון? אז לכן ישר אומר לך, תדע לך, שברגע שיהיה לו את הצמצום הזה, והאור יעלה למעלה, אז מה יקרה? אומרה למקום, יש מה שנקרא פרסה. עכשיו, הפרסה הזה הוא מהחזה, נכון? זה באלכסון כזה, עיגול באלכסון, עד מול הטבור, ככה זה עובד, עד מול הטבור. וזה מחלק בין כלי הנשימה לכלי העיכול. זה נקרא עולם הבא, עולם הזה. כאילו במושגים של הקבלה, בברכות גם כן. מביא את זה הרשש, כשהוא מסביר את מטביע ברכה. שזה אומר שזה כלי הנשימה, כלי העיכול, זה עולם הזה, עולם הבא, והפרסה הזה מפסיד מה זה. בצרפתית קוראים לזה פלסנטה. פלסנטה, בעברית קוראים... זה לא פלסנטה. זה לא פלסנטה, זה סט... לא, זה דיאפרגמה. לא, דיאפרגמה, פרדון. Oui, parce que tout à l'heure, j'ai parlé du placenta. Tu as raison. Oui, c'est le diaphragme, exactement. En hébreu, j'avais le nom, j'ai oublié. Béivrit, c'est un...
קרום משהו. כן, הוא קורא לזה קרום פה. אבל יש עוד שם, יש עוד שם. אוקיי, זה יחזור. זה יחזור שראיתי את השם. אבל אתה זוכר, פה הוא קורא לזה קרום. זה הקרום שמבדיל, שמביא בין כלי הנשמה. זה פה לדיפרנס אנטרי לפומון ולזה אינטסטה. דיאפרג. דיאפרג. בעברית הם גם אומרים ג'פרגמה. ג'פרגמה, וואלה, ג'פרגמה. כן, אומר גם בעברית, אומרים היום ג'פרגמה, כן, כי זה השם. זה נקרא לטינו, לטינו. שרפת, הרב. שרפת. חזק וברור, חזק וברור, זה השם, נכון. שרפת זה בעברית, זה ג'פרג, הדאווה. אז זה כדי שהריבוי אורות האלו לא יברחו למטה. הם לא מעשיתי. לכן כדי שאחרי זה ירדו למטה, כמו עם כברה, כאילו ילכו בצורה, במינון הנכון. כי אני עכשיו, יהיה לי עכשיו, נראה אחר כך שנדבר בדיוק איזה אור צריך לרדת. אז שירד במינון הנכון, שירד דרך מסך. כשהוא יורד דרך מסך, זה כבר לא אותו דבר. זה כבר כמו פנים חדשות באו לי כאן. אז יהיה לו גם שם. אני רק לא רוצה להקדים את המאוחר. רקיע זה כל דבר שמבדיל. כל דבר. הוא אמר כמו, כמו. מה זה רקיע? זה ביום השני. ביום השני מה היה שם? ההבדל בין מים עליונים למים תחתונים. נכון, מה שהיה ביום השני שלא נגמר. נכון? שנברא, המחלוקת נברא. גיהנם נברא ביום השני. וכו'. זה לא נגמר עד יום השלישי. אז זה הכוונה. אז הרקיע באמת זה המבדיל בין מים עליונים למים תחתונים. אז זה נקרא הפרסה. אז הפרסה אני יכול לקרוא לה רקיע. בסדר? אז עכשיו בואו נמשיך. ואז בקע בהו פרצה וירד העיר שאר הגוף מן הטבור ולמטה. וזוהי בחינת הפרצה הנזכר ברש אדרה רבה בדרוש אלה המלאכים. וזהו מה שכתוב בזוהר, דאיתחת פרסה, בין המעציל ובין הכתר. אומר, כל הלשונות האלו זה רומז על הפרסה הזו. אם אין האריזה להגיד לנו את זה, אדם יכול לחשוב מה שהוא רוצה. לכן כל עניין הקבלה וכל הפירושים של הזוהר, אם זה שכל אנוש, זה לא קבלה. זה פשוט, כפשוטו. כי זה לא יכול להיות. התלמידים הכי גדולים של האריזה, שהיו מכינים את השיעור לפני שהאריזה להם מוסר, לא היו מגיעים לפשט. מעולם לא הגיעו לפשט. לא היה אף אחד שהגיע לפשט. התלמידים היו גדולי עולם, לא הגיע לפשט. שום דבר. דווקא אחרי שהאריזה להסביר להם. למה? כי זה הגילוי, זה קבלה. זה הכוח של רבי אבא, שעדה להחביא בלשונות של הזוהר את הפשט האמיתי. אמנם אמת הוא, כי כמה גולגלתין, אית דלת להו חושבנה, כנזכר ברש האדרה והכתר של זה, יהיה הפרסה של אימה, מפסיק אליו, וכן כיוצא בזה. אבל הכתר של כל האצילות, הוא נפסק על ידי הפרסה של זה האק. זאת אומרת שזה, לכן זה מתחיל בטבור. זה עיגול, לא בדיוק, כאילו, עיגול, לא כאילו מהטבור לטבור בצד השני, לא. זה הולך ככה באלכסון וגומר מול החזה. מול החזה מאחורה, ככה זה הולך העיגול. וזה בתוך האק, וזה מבדיל בין האורות שעלו אחרי הצמצום בחזה לבין הנהי, שזה מתחיל מהכתר לכל הנהי של האק. מה יבדיל ביניהם? זה הפרסה הזו. הפרסה כשהיא בכל עולם ועולם, וגם בין פרצוף לפרצוף. הוא אמר שגם בין פרצוף לזה, מזה לאימה, שהכתר דזה הוא בתפארת דאימה. אז אם הוא קיבל נהי דאימה, יש לו שליש אחד של התפארת. אם הוא קיבל גם נהי דאבא, יש לו שתי שלישים, כמו שאומר שער הפסוקים מפורש. אז בסדר, אז על כל פנים הכתר דזה, למשל, כן? אז הוא יהיה פרסה בין אימה לזה. אותו דבר לגבי הכתר דנוק, שיש לה שתי שלישים של התפארת דזה. אז גם היא זה יהיה פרסה בין זה לנוק. אז בין כל פרצוף לפרצוף, בין כל עולם לעולם, יהיה את הפרסה הזו, וזה מה שיצמצם.
ויצמצם ויוריד את האור בצמצום. ואומנם ודאי הוא שעל ידי הסתלקות האור לעילה מהטיבור, היה מספיק לשיהיה יכולת בעולם הצילות לקבל האור שלהם, אבל אינו מספיק לתת כוח אל עולם הבריאה גם כן, ולכן הוסיף בחינה אחרת להניח שם אותו המסך והפרסה הנזכר. נמצא שם בדברים. זאת אומרת, הצמצום האור למעלה, לשיוכל האצילות לקבל האור שלו, ועניין הפרסה היה לשיוכל גם הבריאה לקבל אורו, ותבין ותשכיל בזה איך יש פרסה בין האצילות אל הבריאה. זאת אומרת, אם אתה אומר שמה, שהאור הזה עכשיו יעבור את הפרסה ויהיה רק בעולם האצילות, אז מה עשינו עם הבריאה? לכן הוא תיקן פרסה בין עולם לעולם. עכשיו, זה קשה להבין, למה? כי עכשיו הוא מדבר איתך על בריאה, איזה בריאה? עוד לא נולדה בכלל. הבריאה תיוולד... הצילות עוד לא נולדה, זה בריאה. בדיוק, בדיוק. לכן תבין, פה אין מה לעשות. גם המלכו עצמו, אל תחשוב. הוא נתן לנו ככה מסודר, אבל הוא לא למד, הוא לא למד מסודר ככה. הוא לא למד מסודר בכלל. יום אחד הוא למד דרוש הזה, יום שני הוא למד הדרוש הזה, וככה הוא קיבץ לאט לאט. הוא עבד על הכתבים, אחרי שנפטר הארי, כן? אחרי שנפטר הארי, הוא היה בגיל 30. הוא עבד 47 שנים על זה. 47 שנים הוא עבד על הכתבים האלו. שהוא קיבל לתוך שנה ו10 חודשים. אבל טוב, הוא שתה, הוא נתן לו לשתות בר של מרים. כוס אחד בר של מרים, תראה מה היה ממנו. והיינו שותים את זה במדבר כל יום. כל יום עם המן וכו', תראה איזה משהו מדהים. אבל הוא עבד. לכן, לא נורא, הוא תמיד עושה את זה. הוא יזרוק לך נושאים שעוד לא למדנו, וכמו שהוא ידבר אחר כך עם בריאה, יצירה, עשייה. כל המפרשים שואלים. כולם שואלים, איזה בריאה? אז אומרים, העתיד להיות. המקום. כן, המקום, בדיוק, המקום זה זה. הבריאה עתידה להיות, והבריאה והיצירה וכו' וכו'. אז טוב, זה עכשיו הקדמה, ובעזרת השם, בעזרת השם ביום חמישי, אנחנו נמשיך עם עליית האורו בדיוק, ונשתדל ככה לחזור על הדברים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.